אוקיי, בוא. רגע, בוא נתגלב. שאני לא תעשי. לא, אל תקפוץ. הוא סגל. אומייגאד, טוב, יש כאן אבי, אל תעזור. סגל, יש חול. תעשה לי. כן, ברח. זה עובד נורא טוב. אין לי, סגל. אוי, לא, יכול, תפגוש במיד. לא! זה כל כך טראומטי בו. בוא נעשה... בוא אתה בקש. בוא הולכים אליהם. בוא. אין פרוטקשן למייל, סטופיד. תחליף אליי. וואו, עשינו קרי, ליטרלי, אוקיי. הוא ליטרלי עשינו קרי. רגע, נעשה שוב את זה, לא, טוב. WM1 מייק. זה עובד. לא, זה פאקינג ספיי. זה גם ספיי, אל תמול בו. אל תקבל קיפסטאר. 2% לא דובו. רגע, ספיי, אל לא שווה. בוא. לך. הוא בורח! אני נלחם חזרה! תעשה לי. וואו, זה עובד טוב. חכה, יש לו. ספיי, זה לא שם. נייס, סקוק, ברו. הולך, יש לנו אותו. די, ברו, עוד פעם ניצחנו. הוא בא, ברו. בוא נעשה פשוט לקחת. כן, שלי, בואו, הולכים אליהם, גו, יש כאן מישהו. גו. ברו, זה כאילו זה עושה משהו. זה מתכוון להחליף. תחליף נראה לי. רגע, אתה כל כך קרוב בו. 1 מת, 2 מת. אין עוד, רגע. אומייגאד, שנייה, לא צלחתי בו. אחופי, אין עוד סיכוי. תחליף, אומייגאד. 1 מת. לא עובד כל כך טוב, בוא איתי. בוא למעלה. יש כאן סטרי. דיברתי, יש כאן ספיידר. יש לך. אפשר להסיכי אותם בכלא. אחורה, תברח. לא תעשי את הסתם הזאת. יש לי 100. תברח. תעשה לי. הוא שרדנו! כן, קיבלתי עוד מכה חינם, כמה... צריך. טוב. חינם, תשם אותו, נייס, בוא איתי. תחזור אחורה, ספון שלהם לא כאן. במאחור, תעשה גובה.
לא, לא צריך. אתה הולך לשמאל שלהם. תעשה לי. מייגאד. יש לי. רגע. וואו. מייגאד, מה בעד. תחליף. רגע, יש עוד אחד. אומייגאד, לא. הצלחתי. דיברתי. כמו מתי, אוקיי. לא! אמרתי לך לברוח. הנה, אתה בוא. קדימה. שלי סרף, נאבליו. הם בורחים ממנו. עוד אחד. תעשה לי. מדאון. אנחנו חוסקים אותה, אנחנו הולכים מניסינג. לא. רגע, היה לי את הבאג והכל. הוא לא יכול להרוג אותנו. מה אז רגע? לעבוד לו ביטוי בו. עלק בו. ביי. חייב להיות ספייט בו, אין פה פאקינג NG. תבואי. לא, זה שלנו, בוא. רגע, יש פה ספייט. איזה? לא. לא, דיברתי, צריך לראות עליהם. דיברח. ביי, לא ספייט. מה באמת? זה פעם אחת. תן לי בו, תפספס לי. נייס, בוא. תלך. זה הבניו, לך קדימה. תעשה, רגע, אל תעשה, תברח, בוחרים. בוחרים, לא עושים עוד אקשן. כנס. לאט, אבל לאט. חכה לזמן משלם. יש לו בו. Suck my fucking dick, bro! עשיתי על זה קליפ, נכון? עשיתי על זה קליפ, בו, תראה. תודה רבה. מה? עשיתי. צריכים את הלימוד גל. הנה. עוד אחד, נכון. תעשה עליי. משהו חסם אותי. מדיגו. אותה. יש שם סנאפר, קוראים לו סנאפר. נייס! תחליט! רגע! עליי פאקינג פלוג, בואו נעשה לי התקף לב. הוא טיפל את זה, הוא 100% טיפל את זה. הוא 100% טיפל את זה. עוד אחד. אל תעשה לי, סליחה. מה? רגע, סנאפר. בוא. אחד. בוא. עוד אחד. Вы играете умеете? רגע, תן לנו לעבור. עכשיו. תתכונן לראות עליו. הוא לא יכול לברוח, מהירים מדי. Что у нас кокосик делает, интересно? גו! יש רק 3 אנשים בחיים. אוקיי, הוא לא ראה אותנו, גו! Натураль войдет в историю. מדפיק לטוב. תעשה. גו! פאק, אתה לבד! אתה לא לבד!
דפוק אותו, דפוק אותו, דפוק אותו, עוד פעמיים, עוד פעמיים. חברים. תחליף, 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 תחליף. אומייגאד, מה עבד? עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. כמה קריץ, כמה קריץ. תחליף. לך עליהם, דפוק אותם, דפוק אותם. אין להם סיכוי, אין להם סיכוי. אחד מת. דפוק אותו. על ההבי, לך על ההבי, להבי. באמת? אוקיי, בוא, בורחים. תעשה לי קליפ. תעשה לי. כן, בוא, נעזוב אותם. אוקיי, בוא, בורחים. לא. טוב, רגיל, אין לו כלום, אין לו אפילו קריץ. בורחים. מכה אחת. נייס, על הסולג'ר. כן. תנק יו. עוד אחד תיבח. בוא. דפוק אותו. עשיתי. הורגים את כולם, הורגים את כולם, אין סיכוי לזה. יש שובר, לך. תחליף. אומייגאד. בוא משחקים אותם בו, אין להם סיכוי. לך עליהם. לא, זה לא קורה עכשיו. אנחנו לא מצליחים. זה לא קורה. עוד מכה אחת. למטה. נייס גנגו. לך מנקסינג לאחרים! תחליף. אז לא, אל תחליף. ספיי. לא חייבים, אבל... פשוט, יש סולג'ר. אתה רואה שחרתי גם פריי. ומדיק. עוד מכה אחת. פגעתי מדיק פעמיים שלחתי. תחליף. אני ראיתי לו את הגב שלי. כנס לספיין, נפסם אותו. נעשה עוד אחד, עושה את זה גנגו. נייס! בוא למעלה. זה ליטרלי גיימבלינג קלאס. לא. מדיק זה גיימבלינג. תעשה. כן! פרדייס! תחליף, בבקשה, תחליף. פרדייס, תחליף לאחרים, תחליף. לא, יש מעמוד. אחד. עשיתי. ראית הבאג? תמשיך. יש לך גם עכשיו? אל תיכנס לשם, תצא החוצה, בוא. תעשה, יש שם... לך להביא. אוללה, אבי. לא דיספנס אותי, אוקיי. תברח. תמשיך, בגלל... אני מאחוריהם! תעשה לי. זה מדהים. תיבח. איזה סרט! כן! אני צריך לעשות אבל. אתה ראית את זה? כן, אני ראיתי את זה, אני צריך לעשות. אני לא צריך לו כנפיים ולא רוקץ בשביל לעוף פה, אני יכול לעוף לבד. הם באים מימין. אני ראיתי, אומייגאד, זה תיבח. איזה אריאל! איזה פאקינג מטורף אני! כנס! זה המדהים, ברו! זה המדהים! זה הטקטיקה אולטי... תחליף. עוד אחד. מה קרה, ברו? מה קרה? איפה אתה? כנס! אני עושה! איזה 700,000 איש כאן. עשיתי לו דום. מה הולך? ספייט, עוד אחד, נייס. בוא. זה לא נגמר. יש כאן סולג'ר מאחורי. אני על כבר גימסטיק של הרבה. תיבח. מה אני עושה? רגע, אני עושה קליפ. אתה צריך מכה אחת. פה? אני פה. לא, זה הפאקינג. לא הצלחת. תעשה מכה אחת, ברו. תעשה. אומייגאד. אני אלוהים, אני מת על טיפ טו איזג' זה דבר כזה בעולם. כנס. אנחנו מחזיקים אותם, ברו. מי אכפת לעשות ספונקים? אני לא מאמין. עשו לי ג'אגל. אני חי, מאחוריך. תעשה. רגע, חי. אתה חי. אלוהים! עוד אחד! אחרון בו! הוא מת, מכה אחת!
כנס בו, כנס. הם עשו קאפ, הם עשו לנו בקאפ. יש כאן רק סקאוט! יש כאן רק סקאוט! מה אתה פאק בו? חמישה סקאוט! אני אעשה לזה קליפ. אנחנו ליטרלי עושים... זה ההבי, זה אותו ההבי. תעשה. יש קשה. תעשה. מדהים. תרשום רובר, תעשה לי. היה לי את הבאג, אני חי. תחליף. החלפתי. אומייגה, היה לי את הבאג, הפעם לא הצלחתי טוב, אבל עדיין הצלחתי. בורחים. אומייגה, איזה פאק משחק, אמיתי. נורא אפקטיבי. תצא משם, בוא, אין לי אובר. זה, אתה מוכן? שמעתי. תעשה. אל תקפוץ, אל תהיה באוויר, אל תהיה... החליף. אני עושה בקאפ, אני לא עושה בקאפ. אני עושה בקאפ. אנחנו עושים בקאפ. זה המדהים! זה הפאקינג מדהים! אני עושה קליפ. אני עומד לעשות עליהם בום, יש לי פיירבול. כמעט טוב יש לי פיירבול. כנס ברו, כנס! אלון שזה עבד! כנס! קח את הקריץ! תעשה, תעביר אליי! תעשה! פאק דה מדיק! אני אעשה... הולך אחד! תחליף! קדימה ברו, דפוק אותם! אין לי איים, עשו לי איירשוט! הרגתי אחד! אוקיי, אני אעשה לזה קליפ. בוא, עכשיו יש לי. נייס, כנס. בקסטאב, אני נכנס. בוא למעלה, בוא פנימה, בוא לתוכם. תחליף. הוא בורח. תלך על הדמה. אוקיי, אתה צריך רק עוד אחד. תחליף! אומייגאד! אני אלוהים! אני בורח. תברח. אני מצליח. אני לא מצליח. אני ברחתי. כנס. תעשה. אני גם עשו. תהרגו. צריך לעבור. תחליף. החלפתי. עוד אחד. לא, תצטרס, בקה. טוב, תחליף. תחליף מיד נראה? תחליף. לא. אבל שעשינו פוש! תברח! בוא, תפסת. זה... תחליף. heavy. פיירו ביותר חשוב. לך על ההבי, אני יוצא על ההבי. תחליף. החלפתי. עוד אחד. כמה קריץ? מודע 3 קריץ. אנחנו מתעללים, יש פה, תעשה לי. כמה ארוך זה! כמה פאקינג ארוך! הקליפ לא מספיק. צלם! קדימה, ברו, עוד מכה אחת. רגע, תן לי ברוח. תן מכה. תחליף. זה לא נגמר בו! הם מה שחושבים, הם לא יודעים! יש נוהג! תחליף! צלם! מסכים אני יודע! תברח! לא, אני לא לא איתך, לפה, לאן אתה הולך? תברח, תציל את עצמך! לבד, רגע, יש כאן פסים עליי, כן. נייס, תברח. אני פשוט ידעתי בו, אני קראתי לו את האורה ולא היה שם. לא, איזה איירשוט. כן! תעשה! רוצים לנו סניקים, יפו אותנו סניקים.
תקשיב, עוד אחד. זה, יש פה האבי מאחורינו! יש גם האבי מלפנינו! יש פה מלא האביז! כן! אינפיניט אוברגליץ'! תחליף! אני על ההאבי! על ההאבי! תן לי! כן! בוא! נכנסים לתוכם! נכנסי! עוד אבי! כן! מה זה היה הרעש? פיירו! תעשה פשוט! עשיתי. הרסתי את זה גם. עוד אחד. באמת? תחליף. אני עושה איזה קליפ. שבי למטה, קפוץ עליו. פאק, פספסתי. לא! אוקיי. דיברח! לא, אנחנו בורחים. הם לא יכולים עלינו. ביי. אל תיכנס. עוד אחד. תחליף. אסטריץ. אני הולך מסביב, אני עומד לקבל מכה אחת. זה יהיה מדהים. תחליף מהר. אוקיי, אל תחליף. סולג'ר, פשוט. אוקיי, בוא נברח, אני על 30. בוא נברח. אנחנו נלך קצת... ביי. קיבלתי מכה. לך משם, אני לא איתך, ברו. הרגתי 2. יופי, ברו, זה מזל. 3. 4. זה המדהים. ראית איזה פוש מדהים? אוי ואבוי לי, זה היה מדהים. בוא פנימה. בוא עושים בקאפ. לא עושים בקאפ. תשמע בי, חכה. לא, אני לא עושה בקאפ. הדאבל מדיק בקאפ. מדי. יאחור לך! מדיק, תרוג אותו יותר חזק. בוא. יש לי עובר, תעשה. אומייגאד! הצ'יין חזק מדי. אנחנו! דיברח! אוקיי, יש עוד... בקה! תעשה ברו, תרוג אנשים. טוב, אני פשוט עושה איזה... לא קיבלתי מאחוריהם, אבל היו מלא חיים איכשהו. היה מאחוריך הרבה אנשים. מלא אנשים, היה לך מאחורי גם כל דרך לעשות מישהו. איפה אתה? אני בלאסט. פשוט רק לכולם חזק. מתתי גם לאיזה בוס מפחיד ממש. אני אפילו לא עומד להילחם בו, אני בורח חזרה לוואטר. ברחתי. לא עובד, יש פה גם ספיי! יוב, כדאי לי לחזור ל... נייס. what, yeah? Oh my god. נכון, ספיי? אני לא טוב? לא עושה את זה. תן לו פלפה. לא עושה את זה. Oh my god, סבבה. תן לי פאקינג אובר! הביא הלך, הביא מטומטם, הוא כל הליין. פרקתי? Oh my god! He's safe touch. בוא נאשר קינגסלי. נייס! Oh! My balls! Spy. Otto. Boka? Alert. Our control point is being captured. Really scout.
מזל בוא, אני אפילו לא ראיתי אותה, סומכתי אותו בשבילו. ייגמר לו עוד מעט. תעשה לי, גמר, תעשה לי. תופה. נייס, תמשיך, פאקינג אנג'י. יו, כולם פה. ישר הספייק. היית בא גם. אומייגאד! כי זה לא זמן לדבר על זה. למה יש לה כל כך... אופשן, אודיו. למה אני תטורח לתוך האוזן? אוקיי, סבבה. וואו, הסנסיטיביטי שלי, אחי, נראה לי הסנסיטיביטי שלי תפור. תגיד לי מתי אתה לא, עשינו רייש לכולם. עשיתי לו עכשיו טריק סתם. כמעט סוף תן לנו. לי, אני צריך אחד. תעשה. קראתי עם עצמם. קראנו? לא, יש להם... ניצחנו! הוא עושה בקסטאב, האנימיישן. כן, צלם! תעשה לי! הללויה! כן, זה מדהים, תחליף. כן, זה כל כך טוב, זה מדהים. מה זה, הוא תקוע. כן, זה מדהים, זה ליטרלי מדהים. עוד 2 מכות רק, עוד 2 מכות. קדימה, עוד אחד, תחליף. כן. פאק. רגע, יש לנו דולר זה... תורך, צא אליו, יש עוד הביז, יש פה עוד. כן, זה מדהים. תחליף, הוא מת. פאק, לא, סוף מישהו החליף. בוא, ברחים. וואו. תחליף מיד. פסתי מיד. יש טקניק. יש 3. אומייגאד, זה עובד. עשינו קו. 10 למטה. פאק. תחליף מיד. פל. אתה לא רוצה לברוח? לא, אין לו. יש זמן להרוג אותו, ראית? צא עליו. יש לי, כנס עליי. בוא, אתה רואה את האבי? רגע. פורס, והדמוש. בוא, תעשה לי, תחליף אליי. לא, אני לא עשיתי, סורי. כנס. לא ניסית. עשי לי בדי בלוק. לא עושים לי בסדר, עשיתי 3 קריט צפופים, בוא. תברח. אתה רואה את האבי? תעשה. אתה יוצא עכשיו, בוא נברח. תברח, לא משנה. כנס. עבודה. זה מדהים. תחיף. לא משנה. אני שומע heavy, רגע. אוקיי, אני שומע heavy. תעשה. נייס. הולי קליפ, ברו, הולי קליפ פארמינג. פוזישנים! תעשה לי. אני לא מאמין מה הולך פה. תחליף. היה לי את הבאג, כן, לא היה צריך לברוח. תברח. אני בורח. הולי קראפ. אני שלא ניכנס ימינה, יש פה סנטרי. עשו את הסנטרי. אומייגאד. יש מאחורי דמונייט.
תעשה לי, תעשה לי. אני צריך הילינג, אני צריך הילינג, אני צריך הילינג. יש לו אוברינג. יש לו הרבה אוברינג. מלא אוברינג. תחליף, פיירו. חלה מדיק, סליחה. אני, תקנו בפינה. איפה אתה בוא? הרגתי אותו! כנס עליו! God damn it, הוא אמר! כנס! אני פה! בוא, עושים קאפ! פאק! וואי, ראיתי אותו בא אליי. הולי פאק, ברו, הוא מדיקס טו סטרונג! הוא מדיקס טו סטרונג! עשיתי לזה קליפ, עשיתי להכל קליפ. או וואו, בוא, אנחנו חזקים גם באנקלטופיה. אם אנחנו משחקים את זה... מי צריך קריס? בוא. אבל אל תהיה באטל מדיק, בוא, תהיה הייבריד. אני תמנע עליי. כנס. בוא. הבא לי בלוק. אני מסיק. תעשה קאפ. עשיתי סרף. אני מובר.